כן. ערב טוב לכולם. אני שמח לחזור אחרי קצת יותר מחודש של פגרה שהייתה לנו. כידוע לכם, הייתי בארץ במסע של הרצאות מוצלח מאוד בחסדי השם. הצלחנו ברוך השם להגיע למקומות חדשים, לאנשים חדשים, כמויות אדירות של אנשים, ואנחנו חוזרים לסדרה שלנו, הפסיכולוגיה של המוח והנשמה. סיימנו עד עכשיו 6 פרקים, היום אנחנו מתחילים את הפרק השביעי. אני אומר לכם דבר אחד, בזמן שאנחנו נסיים את הסדרה הזאת, אולי יהיו בערך 15 הרצאות, 15 הרצאות, אולי קצת יותר, אולי פחות, אבל זה סדרה שמי שישמע אותה, אין דבר שיועיל לו בחיים יותר מזה. זה כולם צריכים לשמוע את זה, לא רק מתחזקים, זה צריכים לשמוע את זה רבנים, דתיים מלידה, חוזרים בתשובה, אנשים שתורתם אומנותם, אנשים שרק בתחילת החזרה בתשובה. זה דברים שמועילים לכל אדם. יש כאן טיפים, עצות, איך לגדל ילדים, איך לבנות אותם, איך לבנות את עצמך, איך להתנהג עם תלמידים, הרבה דברים שהם חשובים מאוד בחיים, כמו שאם אתם זוכרים, השישה פרקים הראשונים שעשינו, הם כבר שינו להרבה אנשים את כל ההשקפה על החיים. אני רק ארענן את זיכרונכם ומיד נתקדם, שבשיעור האחרון דיברנו על פרובוקציות אצל ילדים. במחקרים רבים שעשה זיגמונד פרויד, שאחד מגדולי הפסיכולוגים שהיו, הוא גילה שרגשות אשמה קיימים אפילו אצל תינוקות, ויש את הצורך להתאר אפילו מגיל קטן מאוד. אפילו בני 3 ו-4 לפעמים יעשו פרובוקציות כדי להיענש, כדי שאחרי שיענשו, זה יקל עליהם את רגשות האשמה. והדברים האלה כבר באים מהתת מודע. ויש מצב אצל ילדים, למשל, עד שלא תעניש אותם, הם לא ירגעו. ברגע שהענשת אותם, יש להם הקלה ברגשות האשמה, ואז הם מפסיקים. זאת אומרת, אנחנו רואים שזה דבר שנולדים איתו. מגיל קטן, שהאדם מרגיש לפעמים, עד שאני לא אקבל את המכה, הוא דורש את זה. ואחרי שהוא מקבל את זה, אז הוא נרגע. למה? קיבלתי מה שמגיע לי, עכשיו אני רגוע. דבר מעניין. הרבה לא שמים לזה לב, אבל זה הצורך, זה נקרא הצורך להתאר. לא לשכוח, כל הסדרה הזאת, זה דברים של פסיכולוגיה עמוקים. מי שילמד אותם לעומק, זה ישנה לו את כל ההסתכלות שלו על החיים. למה אנשים עושים דברים? אם תלמד למשל שפת גוף, תראה איך הגוף מגיב דרך התת מודע לכל פעולה ופעולה שאתה עושה בחיים. אתה רואה איך שבן אדם יושב, איך שהוא מתיישב בכיסא, איך שהוא מתחיל את השיחה, איך הפריית שלו, איך הכתפיים שלו, איך הוא מזיז את הראש לצדדים, כל פעולה ממצמץ בעיניים, או שהוא, בזמן שהוא מדבר הוא חוסם את הפה, או שהוא נוגע הרבה באף, או ההוויות שהוא עושה עם העיניים, או הצורה שהוא נוגע בידיים, איך הישיבה שלו על הכיסא, בהתחלה, בקצה, רגליים מפוסקות, רגליים סגורות, כל זה, זה תורה שלמה של אינפורמציה. אפשר לכתוב עליו ספר. במה שאף אדם רגיל לא מרגיש בכלל, מי שיודע את זה יכול לכתוב עליו ריפורט רציני ביותר, מאלף עד תף. יש מומחים ב-CIA, ב-FBI, במוסד, שהם למדו את זה לעומק, את הדברים האלה, איך שבן אדם הולך, הם כבר יודעים עליו. לפי מה, לפי ההליכה, אם יש לו, הוא בעל ביטחון, אם הוא חסר ביטחון, אם זה בעל כושר מנהיגות, אם זה אחד שנגרר, אחד שגורר, עולם ומלואו יש בזה. אני בעיניים שלי ראיתי את הבן דודה שלי, הרב הרג'ון, שיהיה בריא, שהוא אחד מגדולי עולם, אמנם הוא מחביא את עצמו מאוד, אבל לא מצאתי לו שני, שהוא קיבל בחור לישיבה בתקופה שהוא היה מלמד אצל הרב אלבז בישיבת אור החיים. הוא קיבל בחור לישיבה, הוא ראה אותו מ-50 מטר, אמר לבחור, תכניס אותו לישיבה שילך כמה צעדים, הסתכל עליו, אמר, תגיד לו שיבוא מחר ב-9 בבוקר. הוא התקבל, אמרת לו, ככה אתה מקבל בן אדם לישיבה, בלי לברר, לדבר איתו, אומר לי, מה זה, זה חזלים. איך שבן אדם הולך, יודעים עליו הכל כבר. מההליכה של הבן אדם. יודעים עליו הכל, ענב, בעל גאווה, שחצן, כל הדברים, תיאוריות שלמות יש על זה, דברים
אמנם זה לא מדע מדעי, ולכל כלל יש יוצא מן הכלל, לא כל מי שנוגע באף זה סימן שהוא שקרן, לפעמים יש יובש באף, גרדים הרבה, לא אומר שאתה שקרן, אבל הרבה פעמים אנשים, שבזמן שהם מדברים, מסגירים את עצמם. למשל, אדם שמשקר, הרבה פעמים אומר משהו, קשה לו להסתכל לך בפנים, והוא גם הרבה מסובב את הראש לצד. כאילו, התת מודע שלו גורם לו לברוח לשנייה שניים, כדי להקל על הכאב המצפוני שיש לו. יש לו כאבים במצפון, כי הוא יודע שהוא משקר עכשיו, אז לכן כל כמה שניות הוא בורח עם הפנים. או האדם שדיבר עליך לשון הרע, ואתה בא לקראתו, אתה רואה איך כל הגוף שלו מתכווץ, הוא לא יודע איפה להחביא את עצמו, הוא לא מסוגל להסתכל לך בעיניים. אפילו חבר טוב, שבדרך כלל מסתכל עליך בעיניים חופשי ואין שום בעיה, הוא לא מסוגל להסתכל לך בעיניים. למה? היום, אתמול, שלשום, הוא דיבר עליך לשון הרע. עכשיו אתה בא ללחוץ לו יד, כל הגוף שלו בסבל עכשיו. זה הכל בא מהתת מודע. הוא יודע שאתה לא יודע. לכאורה הוא לא צריך לדאוג. מה עוד, מה יש לו לדאוג? דיברת עם מישהו עליו. אבל עצם שבאת, הגוף כבר מסגיר אותו הכל. איך אדם עומד, רגליים פתוחות לצד, רגליים סגורות, רגליים ישרות. כל, אני עשיתי על זה פעם כמה הרצאות על שפת הגוף. מי שילמד אותם טוב את ההרצאות האלה, זה יועיל לו הרבה בחיים. המון, בא לך בן אדם לרעיון עבודה, אתה הולך לשידוך עם בחורה, אתה יודע כמה דברים אתה יכול לדעת בלי שהיא תגיד בכלל? תחשוב, אתה לא צריך שהיא תגיד עליה כלום, אתה רק מאיך שהיא מתנהגת, איך שהיא מדברת, איך שהיא משחקת עם השערות, איך שהיא זזה בכיסא, איך שהיא מתקדמת, איך שהיא מתרחקת, כל דבר ודבר מלמד עליה ים של אינפורמציה. ים של אינפורמציה. רק אני כדרך אגב הזכרתי את זה. טוב, נתקדם, אנחנו מתחילים להתקדם עכשיו. כותב רב שלמה הופמן, כל הסדרה הזאת למי ששכח, היא מבוססת על אחד הרבנים הגדולים שהיו, קוראים לו רב שלמה הופמן. זה שיחות עם רב שלמה הופמן. מה מיוחד ברב שלמה הופמן? היו הרבה גדולי תורה, אלפים. מה שמיוחד בו, שהוא מלבד זה שהוא היה תלמיד חכם ורב גדול ויודע הרבה תורה, והיה לו רבנים גדולים וכו', מלבד כל זאת, הוא היה מספר אחד בפסיכולוגיה. עד כדי כך שאנשים כמו הרב סרנה והרב שח וגדולי עולם התייעצו בו לגבי בחורים, לגבי דיכאונות, לגבי... ועד כדי כך שהוא נהיה בוועדה שמחליטה מי ישתחרר מבית הסוהר בארץ ומי לא. זאת אומרת, המילה שלא קבעה אם עכשיו אסיר יקצצו לו 10 שנים מהמאסר או לא. עד כדי כך. על אלה שהוא מדבר עם האסירים, השופטים בבתי משפט היו אומרים, מה שאופמן אומר, ככה יהיה. היה לו כוח אדיר. הוא הגיע לזה גם כמובן בזכות הידע שלו הגדול בפסיכולוגיה ולקרוא אנשים ולדעת איך להדריך אותם נכון ולהוציא מהם אינפורמציה, וגם בגלל שהוא היה אדם גדול, השופטים בעצמם ידעו. יש דברים שהוא חידש לשופטים עד כדי כך ששינו את החוקים במדינה. עד כדי כך. למשל, הוא חידש לשופטים שיש מציאות שבן אדם יבוא וילמה ויגיד אני גנפתי, אני פרצתי למקום, וזה לא הוא. ואיזה אינטרס יש לאדם להפליל את עצמו. אז השופט אומר לו, איזה אדם יבוא ויודע שהוא עשה את השוד בזמן שזה לא הוא, איזה אדם? אז הוא אמר לו, יש אנשים שיש להם רגשות אשמה על פשעים אחרים שעשו, והם אומרים עכשיו מגיע לי לקבל, מגיע לי, אני חייב לקבל עונש עכשיו. והוא בא ומפליל את עצמו. והוא אמר לו, רב שלמה הופמן אמר לשופט, אם תיקחו את הפושע הזה עכשיו למקום השוד, תראו שישחזר את הפשע, תראו שהוא לא יודע כלום, לא איפה הדלתות, לא מה, כל מה, תראה כל מה שהוא סיפר לכם, תראו, הוא לא מכיר את המקום בכלל. והשופט ציווה לשוטרים לעשות את זה, ואז ראו באמת שהוא לא יודע כלום, איפה נכנסת, זה לא מתאים לשוד בכלל, איך שזה היה. הכל מה שהוא אמר לא מתאים, ואז קבעו חוק חדש במדינת ישראל, בעקבות אותו מקרה, שכל שוד, כל רצח, כל מה שעושים היום במדינה, משחזרים למשטרה את הפשע. לוקחים את הפושע לאותו מקום, תראה לנו איך רצחת, תראה לנו איך דקרת, עם איזה יד, מאיזה מקום, איך הסכין, מה קרה, איפה הוא נפל, תראה הכל. ואז לפי הסיפור, הרבה פעמים רואים שזה לא בן אדם. עכשיו תשאלו אותי, איזה סיבה יש לבן אדם להפליל את עצמו ברצח? הוא הולך לשבת 30 שנה במאסר. איזה שיטה יש לאדם, איזה שיטה עכשיו יש, איזה סיבה יש לאדם להפליל את עצמו? אז הגמרא במסכת מכות
היא אומרת שאם באים עדים, שמעידים על פלוני שעשה עבירה למשל, למשל גנב, עכשיו הוא צריך לשלם כפל, נכון? אם תופסים אותו הוא צריך לשלם כפול. עכשיו באים עדים, אומרים, ראינו אותו גונב כך וכך. אחר כך באים עדים אחרים, אומרים להם, אתם שקרנים, בזמן שאתם העדתם עליו, הייתם איתנו. זאת אומרת, הם הופכים אותם לעדים זוממים, והתורה אומרת שצריכים לעשות לו כאשר זמם. כאשר זמם. אז עכשיו, אז התורה אומרת שבעצם יש מציאות כזאת, שבן אדם, אפילו על רצח, שם הגמרא דנה בזה, שהבן אדם יבוא ויגיד, אני רצחתי, לפני שבאים העדים. עכשיו, העדים האלה, מה קורה? הם מחייבים אותו עכשיו, ברגע שהם באים ומעלילים עליו העלילה, שהם ראו אותו רוצח, אז עכשיו יוציאו אותו להורג. עכשיו, אחרי שתפסו שהעדים האלה שקרנים, הם לא היו שם בכלל, מוציאים אותם להורג. אז למה באמת? כי עכשיו, הבן אדם הזה עכשיו יכול היה לבוא ולהגיד, אני רצחתי. אני רצחתי, ולא היה עדים, וחייבים לתת לו ללכת. לא מפלילים אותו על סמך ההודעה שלו. חייבים על פי שני עדים. אם בן אדם בא למשטרה עכשיו אומר, רבותיי, היה רצח לפני שעה, אני הרוצח, הנה, תכניסו אותי למאסר, ואין עדים, אי אפשר להפליל אותו. אי אפשר, למה? א', יכול להיות שהוא חולה נפש. יש כאלה שומעים קולות כל הזמן, אמרו לי לרצוח, אני המשיח, אני כבר אלפים כאלה הכרתי עד היום, ב-20 שנה האלה. אז הוא שומע כל מיני דברים. אז אמרו לו, אני נשבע לך, אני המשיח, אני אגל אתכם, אני זה. אני הייתי בשבתון בדימונה, בדרום, שבתון, והיה שם איזה אחד עם זקן וזה, יודע הרבה תורה, יודע פסוקים וזה, כל שנייה אומר, אני מקרוב מגיע, אני גואל את כולם, אני המשיח, כל רגע, אני המשיח, אני המשיח, כל השבת, אני המשיח, אני המשיח, כבר כולם רגילים אליו. אני המשיח, אמרו לו כבר איפה החמור, אל תדאג, וצוחק ומבסוט, והוא באמת מאמין לזה. מה, אתם לא, אני אומר לכם, אני עוד מעט מגיע ואני אגל את כולם וכו'. יש אלפים כאלה. עכשיו, בן אדם כזה יכול לבוא ולהגיד, אני הרקתי, זה אחד. דבר שני, יכול להיות שבן אדם הזה רוצה להתאבד, רק אין לו אומץ להרוק את עצמו, כי הוא יודע שבתורה מי שמתאבד זה כמו רוצח, אז הוא רוצה שהם יוציאו אותו להורג, ככה הוא נקי. זה אפשרות שנייה. אפשרות שלישית, מישהו שילם לו. הוא חייל של איזה עבריין, ראש המאפיה, ראש הכנופיה רצח, אומר לו, תשמע, אני בן אדם עשיר, יש לי הרבה עסקים, יש לי זה, אם אני עכשיו אלך לבית סוהר, אני אשב 20 שנה, זה לא טוב לביזנס. אתה תיקח את האשמה על עצמך, ואני כבר אדאג למשפחה שלך. הנה, אני אתן לך 5 מיליון דולר מקדמה, ועוד 5 מיליון אני אתן למשפחה ב-20 שנה. אתה יודע, המילה שלנו, העבריינים, זה מילה. אתה תגיד שאתה זה שדקרת, ואנחנו נדאג לך. מ-10 מיליון דולר תקבל, ונדאג לך בתוך הכלא, כל הסוהרים שלנו משוחדים, תקבל חופשות, תקבל הכל. תהיה מלך שם, אף אחד לא יתעסק איתך. אז הוא עושה חשבון, מה אני כבר מרוויח עכשיו? 1,000 דולר בחודש? לא יכול להכיל את הילדים, את האישה, כלום, כולם סובלים, זה חולה. יאללה, מה, אני אשחק קצת שש בש בכלא, יישב שם קצת בשיעורים, באגף התורני, יתנו לי כמה, כך וכך מיליוני דולר, אני לוקח על עצמי את האשמה. הוא מודה. נו, מה אתה עכשיו יכול לעשות? אדם כזה לוקח על עצמו את האשמה, זה לא אומר שהוא אשם. אז הגמרא אומרת לך, שאם בן אדם אומר, אני אשם, ההודעה שלו זה כלום, צריכים על פי שני עדים, חייבים שני עדים. הבנתם? הנה לך, הוא נתן לשופטים כמה דוגמאות, ובאמת לקחו את הפושע לשם, והוא לא ידע לשחזר את הפשע. זה לא קביל ואין הוכחות פורנזיות. אז זהו היום החוק בארץ, כל פשע משחזרים. נכון. המשטרה לוקחים אותו לאזור, וחייבים לשחזר את הפשע. טוב, נתקדם הלאה. אז עכשיו הוא כותב ככה, רב שלמה הופמן, תראו מה הוא כותב. הכרתי עבריינים שהלכו לגנוב. עבריינים שהלכו לגנוב, כשדיברתי איתם וניסיתי להבין מה דחף אותם לגנוב, הם אמרו לי שעשו זאת רק בשביל שיתפסו אותם ויגזרו עליהם עונש מאסר. בכוונה הלכתי לגנוב על דעת להתפס. מה אתה רואה מכאן? שיש לאדם דחף לקבל עונש. והסיבה לזה היא רגשות אשמה שמפריעים ומציקים לו. מפריע לו הרגשות אשמה. ורק כאשר הוא נענש, הוא משתחרר מרגשות האשמה שלו. איך
תכף נסביר. וכאשר, הוא אומר, היה פעמים שהצעתי לעבריינים שאפעל למנוע מהם את העונש. אני יכול לדבר עם השופט למנוע ממכם את העונש. אני אדבר עם השופט. והם לא הסכימו. הם אמרו, עד רבה, לא, תן לו לשופט שיכניס אותי בפנים. שיכניס אותי. היה פרופסור מכובד שפגע בביטחון המדינה בעבירות ריגול. מרגל. וקיבל עונש חמור. הוא ישב בצינוק הרבה זמן. מבודד, בצינוק. בני משפחתו פעלו רבות על מנת שיקבל חנינה מהנשיא. והצליחו להביא את הנשיא לחון אותו. הנשיא הסכים לתת לו חנינה. אולם החוק קובע שהנאשם בעצמו צריך לכתוב מכתב בקשה לחנינה. שאם הנאשם עצמו לא כותב, המשפחה זה לא מספיק. שומעים? ורק לאחר מכן הנשיא יכול לחתום על צו החנינה. נפגשתי איתו כמה פעמים בעניין זה עם המרגל, אך הוא לא הסכים בשום פנים ואופן לבקש חנינה. לא הסכים. הוא אמר לי, הזקתי למדינה, מדוע שאשתחרר לפני שארצה את עונשי? אמרתי לו שהחוק קובע שבסמכותו של הנשיא לחון אותך, ואם הנשיא הסכים להעניק לך חנינה, סימן שריצית את העונש המוטל עליך, ודי כבר במה שישבת בכלא. הוא לא הסכים לקבל זאת, והתעקש על כך שמגיע לו העונש במלואו. הוא לא רוצה לצאת. מכאן אתה רואה איך לאדם יש רצון לקבל את העונש, וזה כדי שיתנקו לו רגשות האשמה. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה, תבינו. אתם לפעמים אומרים, מה, אני בחיים הייתי עם עשה, אני קופץ על זה ישר שישחררו אותי. מה פתאום עכשיו לשבת עוד כמה שנים? אני אסביר לכם איך זה עובד. קודם כל זה דחף שבא מתוך התת מודע. זה לא בא מהמודע, זה מתוך התת מודע. יש לחצים על האדם. הוא סובל מאוד מזה שהוא שקרן, שהוא מעמיד פנים, שהוא מזויף. יש מציאות אצל הפושעים, הגיעו מים עד נפש. זה רק פושעים או גם אנשים? זה כל אנשים, כל תינוקות, מגיל שנה אפילו. עכשיו שימו לב, היום אתם שמים לב, היום הרבה מהבעלי תשובה, הרבה מהבעלי תשובה, הם מגיבים בצורות מאוד מעניינות. למשל, יש כאלה צמים, עושים סיגופים, מענים את עצמם. כל הזמן צומות, כל הזמן יוצא להם ריח מהפה, הם לא אוכלים. אתה עומד לידם, אתה רואה, הבן אדם הזה בצומות כל יום, הוא לא אוכל, יוצא לו ריח לא טוב מהפה, הוא לא אוכל. הם צמים, חלק שני וחמישי, חלק כל הזמן צמים, חלק עושים גלגולי שלג, עושים, מתגלגלים בשלג, חלק לובשים שק שיגרד על הגוף מתחת לבגדים, כל מיני דברים מוזרים שהרבה מהם באים מהנצרות, חלק מהם בא מהקבלה, שהיו נוהגים כל מיני מקובלים בדורות הקודמים, הם מענים את עצמם אך ורק כדי לנקות את המצפון על כל השנים שהם חטאו. בעיקר הרבה אנשים שפגמו בברית, כל הזמן מטמטמים אותם, גם הברית, גם הברית, גם הברית, גם הברית, 10 פעמים ביום הוא שומע את זה, גם הברית. הבן אדם נכנס ללחצים אטומיים, משפיע לו על כל הנפש, הוא חי ביסורי מצפון. יש אנשים שכותבים לי אימיילים שהם רוצים להתאבד בגלל זה, מרות שדיברו איתם על גם הברית, גם הברית, רוצים להתאבד. אני כבר דיברתי על זה בשיעורים קודמים. מה שלא יהיה גם הברית, בן אדם צריך לקבל על עצמו להפסיק. הוא מתבייש במה שעשה. אתה תיאביתי פשעתי, עושים וידוי כל יום בתפילה, מגיע יום כיפור, מקבל על עצמו לא לחתור עוד פעם, וזהו זה. שום דבר אחר. הדבר העיקרי שמתקן את הברית זה לימוד התורה. אני לא מבין נאמר, לימוד התורה זה רפואה לכל העבירות, כולל תיקון הברית, לכל העבירות. לימוד תורה שאדם לומד יום יום רציני, מתקן את הכל. לא צריך תיקונים, לא צריך תעניות, לא צריך להרוג את עצמו, לא צריך 500 יום לצום. זה דברים ברמות של רבנו הארי, כאלה מקובלים גדולים, שזה אנשים שהיו, איך אומרים, בפלנטה משל עצמם. בן איש חי, שהוא היה מחמיר מאוד, סבא חסידה, חידה, כל מיני מקובלים גדולים. זה לא בשביל אנשים ברמתנו, אנחנו ברמה של קוף מינוס. רוב הישראלים היום לא יודעים קרוא כתוב. אני מדבר לאנשים מהאקדמיה, מהאוניברסיטה העברית, הם לא יודעים לקרוא. לא יודעים לקרוא עברית. אני מוכן לעשות אתכם ניסיון. תביאו לי את כל מי שאתם רוצים. כל אחד שיש לו תואר ראשון ותואר שני, אני אוכיח לכם שהוא לא יודע לקרוא. כל מי שאתם רוצים. ניתן לו כמה פרקים ברמב״ם לקרוא, תראו כמה טעויות.
לא יודעים לקרוא, לא יודעים דקדוק, לא יודעים כלום. זה א', דבר שני, לא יודעים מה זה תורה, לא יודעים מה זה דין, לא יודעים מה זה השם, לא יודעים כלום. מה אתה נופל עליהם בתעניות, סיגופים, גלגולי שלג, מטמטמים אותם. הרבה מהם בסוף עושים פעולות כמו רצח. פתאום הורג את אשתו ואת הילדים, כל מיני דברים מוזרים. האנשים האלה הם חיים, הם מתפוצצים, זה פצצה שנבנית מבפנים, אין להם הדרכה, אין להם דעת תורה, הם עושים דברים על דעת עצמם, כל אחד רוצה להיות צדיק הדור, ובום, עד שהנפש לא יכולה לשאת את הכאב, בדיוק, וזה מה שקורה, פתאום הוא עושה איזה פעולה, והשם ירחם. הבנתם, אחד להתאבד במקווה, אחד, לא יודע, כל מיני דברים מוזרים, רוצה להתאבד בתוך המקווה, יעני שבמוות שלו הוא יהיה טהור, הבנתם? היה לו מצופים? סוג, כן, כן, מה, מה? זה לא, זה דברים שקורים, זה דברים שכל הזמן קורים, כן. בקיצור, רבותיי, נתקדם. אחד הדברים הכי קשים שהיה לי בטיפול בעבריינים, שומעים? היה קושי לשחרר אותם מרגשות האשמה. הם חיים עם רגש אשמה. למשל, סיפרתי שהיה איזה מרוקאי אחד שבא ממרוקו, בתור ילד, ההורים שלו נשארו במרוקו. שמו אותו באיזה קיבוץ של נוער, משהו כזה. הוא נהיה לאט לאט פושע, הוא הידרדר לפשע, הוא ישב בבית הסוהר, וכל הזמן הוא דיבר איתו שיפסיק לעשות את מה שהוא עושה, וכל פעם היה נופל מחדש. פעם אחת הוא הסכים. הוא אמר, זהו, הגיעו מים עד נפש, אני מקבל על עצמי לא לשדוד יותר, לא לגנוב, לא זה. ואז הוא ביקש ממנו דף ועת. הוא אומר לו, תן לי בבקשה דף ונייר ועת. הוא אומר לו, מה עכשיו אתה צריך דף ועת? הוא אומר לו, אני רוצה סוף סוף לכתוב מכתב להורים שלי במרוקו. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, שנים הם כותבים לי מכתבים ולא עניתי על אף מכתב. למה? אבא שלי דתי, אמא שלי דתייה, הם צדיקים, אנשים טובים במרוקו, ישרים, ואני ככה נהייתי חלאה כזאת, גנב, גונב, שודד אנשים, פושע. לא יכולתי לענות להורים שלי במכתב, ביודעין, שאני ירדתי מן הדרך. אבל עכשיו שקיבלתי על עצמי להפסיק עם הדברים, עכשיו אני רוצה לכתוב לאבא שלי מכתב, לענות לו על כל השנים, שומעים? זאת אומרת, הרגשות אשמה גרמו שאפילו הוא לא יכול היה לכתוב לאבא שלו מכתב. אתה לא צריך ללכת רחוק. קח ילד קטן, בן שנתיים, שהוא לקח שוקולד בלי רשות. אמרת לו, לא, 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 לא לקחת, אחד, זהו, לא עוד אחד. הוא רואה שאין אף אחד, לוקח עוד אחד, ועכשיו פתאום אתה בא. ומסתכל עליו, אומר לו, לקחת עוד אחד? מה קורה לתינוק, מה הוא עושה? או שהוא פורץ בבכי, או שהוא מסובב את הפנים, אתה בא אליו, היי מוישי, הוא מסובב את הפנים, אתה בא מסביב, הוא בורח, הוא הולך, הוא לא יכול לראות אותך, הוא מוריד את הראש, הוא לא מסוגל להסתכל עליך, מה הוא מביא מסכן? אתה לא עושה לו כלום עכשיו, אתה לא חושב איזה אבא פסיכופת, מוריד סתירות, כן? מדובר כאן עכשיו איזה אבא מחנך, נחמד, מדבר איתו בעדינו, הוא לא מסוגל להסתכל לו בפנים, איך הוא יודע? הוא מבין שהוא גנב, הוא גנב משהו בלי רשות, יש לו רגשות אשמה, בושה, הוא לא יכול להסתכל, מובן? ההורים כבר לימדו, אם הוא קיבל מכה מהפינה של השולחן, ההורים לימדו שמחפשים תמיד אשמים, באים לשולחן, קיבלת מכה. נותנים לשולחן מכה. בום. אז מגיל אפס, המודעות של לחפש כתובת, לחפש האשמה של משהו, כבר באה מהגיל הזה. קודם כל זה רעיון מאוד נחמד לתת לשולחן מכה. זה בסדר. אבל זה גם השאלה, אם עכשיו הבן אדם גודל עם כזו הרגשה שתמיד חייבים לנקום. במקום לקחת אחריות על עצמנו בכל דבר, קרין, העניין שהוא מגיל אפס, נתת דבר מעניין, צריך לעיין בו אם זה כדאי או לא, באמת זה שאלה, זה לא פשוט. אם כדאי בחינוך ילדים לתת מכה לזה, כי שים לב שנותנים מכה לשולחן, הילד מפסיק לבכות. זאת אומרת, תאוות הנקם שלו הגיעה לסיפוקה. אז אתה רואה שמגיל קטן יש כבר תאוות נקם. שנתת מכה לזה, או שנתת לילד אחר, כן, או שנתת לילד אחר נקה בגן, אז הוא נרגע. או שלקחו גם לשני את האופניים, אז הוא נרגע. זה נכון. יש פה את הרעשה מגיל אפס. נתקדם הלאה. הוא אומר ככה, שימו לב, ראוי להדגיש שיש שלושה מצבים שמדברים על רגשות אשמה. אחד,
אשמה, מה זה אשמה? מה זה רגשות אשמה? יש אשמה, יש רגשות אשמה. מה ההבדל? אשמה זה הרגשות שאדם מרגיש לאחר שחטא ונכשל. חיללת שבת, נפלת, עשית עוון עם בחורה, כל מיני דברים כאלה שאחר כך אתה מתחרט עליהם, איך נפלתי. אז מה אתה אומר? אתה מרגיש אשמה בתוך הלב. מה זה רגשות אשמה? לא חטאת כלום. סתם, יש לך מין, שמעת הרבה שטיפות מוח, הגעת למסקנה בעצמך שאתה חוטא, שעשית משהו לא בסדר. ואז, מה קרה? אלו רגשות שאדם מרגיש בדמיון. הוא לא באמת חטא, ללא שחטא במציאות. ולא מודע, יש לו דחף פנימי שמחפש חפרה והתארות על מעשים שלא עשה. לא עשית, לא עשה. הוא מדמיין שעשה חטאים בשביל שיקבל עונש. הוא אומר, עשיתי ככה, עשיתי ככה. למשל, אני אתן לכם דוגמה, איזו אישה אחת שלחה לי אימייל אתמול, בעלה עובד באיזה מפעל, יש איזה רבע שעה של הפסקת ארוחה, שאוכלים. רבע שעה, חצי שעה, לא זוכר כמה. בזמן הזה בעלה הולך להביא את הילד מהגן הביתה, לעזור לה. במקום לשבת לאכול, הוא אוכל, איך אומרים? בחמש דקות ורץ להביא את הילד וחוזר לעבודה בזמן. היא שואלת אם זה גזל. אתם צריכים לראות איזה מכתב כולו מלא רגש, כאילו וואו, חרב עליה עולמה, אולי אנחנו גזלנים. איזה גזל יש פה, מה? הוא לא נוגע בכלום, הוא לא על חשבון העבודה, יש, נותנים לו הפסקה מהעבודה חצי שעה. יעשה בהפסקה מה שרוצה, לא רוצה לאכול, רוצה לישון, מה? אכפת לבוס? יש לך חצי שעה ביום. מה שאתה עושה, תעשה, מה זה ענייני? לך בחוץ, תדבר בטלפון. שאלה שכל ילד בן שלוש יודע, של מה היא כותבת את המכתב? יש לה את בדיוק את הבעיה הזאת, דמיון כזה, אנחנו גזלנים, אנחנו לא בסדר, מגיע לנו עונש, כבוד הרב, תגיד לנו מה לעשות, אולי צריכים לתת צדקה, אולי צריכים לבקש מחילה מהבוס, הרבה זה דמיונות, כן. הרבה, רואים את זה כל הזמן אצל אנשים. אתה בסדר, אתה בטוח, 20 פעם הוא שואל את אותה שאלה. אתה בטוח, אישור, אישור, מיליון פעם. כן, אמרתי לך כמה פעמים. כן? והמצב השלישי, ערבוב של אשמה ורגשות אשמה ביחד. אמנם חטאת, אבל אתה מוסיף על זה הרבה, הרבה, הרבה הגזמות ותוספות, ואני כבר איך עשית את עצמך נאצי כבר, כן? זהו מצב שהאדם נכשל וחטא, אך בדמיונו הוא מרחיב ומגדיל את האשמה. מצב כזה, תחילתו נובע מכישלון אמיתי, רק אחר כך הוא מתרחב להרבה יותר גרוע. זאת אומרת, הבן אדם הזה, דוגמה מאחר לתפילה לפעמים, הגיע 10 דקות מאוחר. הוא הדביק אותם, קרא קורבנות קצת מהר, זוקד הזימה, הספיק לה, ברכו, הכל, לא קרה כלום, הוא עושה את כל התפילה, לא דילג. עכשיו הוא מרגיש כזה פושע, שהוא כבר לא רוצה ללמוד כל היום. הוא הולך לושן בחדר, מורמר, מדוכה, מה קרה? לא מגיע ללמוד אני. תראה, אני לא מתפלל, לא בא בזמן, אני פושע. לא מגיע, אין לי זכות. הבנתם? זה יש כאלה אנשים, מגיבים בצורה חסרת פרופורציה. זה נקרא דמיון, רגשות אשמה ואשמה שמתערבבים ביחד. עכשיו השאלה היא כזאת, איך מטפלים במצבים כאלה? שורש העזרה בשלושת המצבים הנ"ל, א', הבנה שיש לנפש רצון וצורך להיטהר. כל הזמן בן אדם צריך לנקות את המצפון. כל הזמן. ובאופן טבעי, הנפש מרגישה שעל ידי עונשים היא תתאר. אם קיבלת את העונש, יאללה, שילמתי. איך אומרים כל הפושעים שיוצאים מהבית סוהר? שילמתי את חובי לחברה. כן. כולם משתמשים במשפט כן, הזה. כן. שילמתי את חובי. מה החברה הרוויחה מזה שישבת בכלא? להפך, עוד אכלנו אותה, שילמנו עליך גם 7 שנים אוכל. שילמנו עליך אוכל, להחזיק אותך בית סוהר, חשמל, רופאים. עלית לנו עוד יותר, איזה חוב שילמת לחברה? מה פירוש? קיבלתי את העונש שלי, עזבו אותי. קיבלתי מה שמגיע לי, אני כבר לא פושע. התנקיתי. קיבלתי, אז זהו, אני נקי. אבל אתה לא נקי, אתה עדיין פושע.
זה שישבת במאסר שבע שנים, מה השתנית? אתה עדיין אלים, אם אתה גנב, אתה עדיין גנב. לא השתנית במהות שלך. פשוט נתפסת, שילמת, עכשיו אתה חוזר לפשע. אולי בצורה קצת יותר מתוחכמת, כי אלא אם כן חזר בתשובה, זה משהו אחר, כן. אז מה? אז ככה, עלינו המבוגרים והמחנכים מוטלת החובה להחדיר וללמד את החניכים, את התלמידים, כבר מגיל צעיר, שהקדוש ברוך הוא אינו חפץ בהתארות מהסוג הזה, של עינויים, תנו לי מכות, גלגולי שלג, תרעיבו אותי, סגור אותי בכלוב, מגיע לי, זה לא משהו שמחפש. כמו שכתוב בנביא יחזקאל י"ח, כי לא אחפוץ במות הרשע. אני מעדיף שיחזור בתשובה, לא שימות. לא רוצה להעניש אותו, לא רוצה שיקבל. אני, אתה שואל אותי מה אני מעדיף? שיחזור בתשובה, אני מוכל לו על הכל. אני לא חייב שהוא יישב 20 שנה. אם היום יבוא אחד לשופט בבית משפט חילוני, תראה, אני כבר חצי שנה בישיבה. נכון, תפסתם אותי על רצח שעשיתי לפני 10 שנים. אבל אני כבר, בלי שידעתי שתפסתם אותי, חזרתי בתשובה, תראה איזה זקן, תראה, אני יושב כל היום, לומד מוסר, תשאלו בישיבה איזה צדיק נהייתי, יפטרו אותו מ-20 שנה מאסר? לא, חייב ללכת. אפילו שיודעים שהוא כבר אין שום סיכוי שהוא ירצח. אין סיכוי, הוא כבר נהיה אדם צדיק, זהו, חזר בתשובה, מתפלל, בוכה, מתחרט. זה לא מעניין את החברה. שולחים אותו למאסר. אבל אצל השם זה לא ככה. אצל השם כל המהות של העונש היא א', הרתעה, לא נקמה. בני האדם נוקמים. היא הרתעה כדי שהאדם לא יחטר עוד פעם. זה הסיבה של העונשים בתורה. ויש גם עניין כזה של חפרה, מיטתו חפרתו. קיבלת את עונשך, התנקית, עשית תשובה, התנקית. אז תראו מה הוא כותב כאן. כי לא אחפוץ במות הרשע, כי אם בשובו מדרכה וחי. אני מעדיף שיחיה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדבק בו, ועל ידי זה נתאר. איך השם מעדיף שנתאר? על ידי לימוד תורה, על ידי עבודה על המידות, על ידי צדקה, על ידי חסד. זה הרצון של השם. מה הוא רוצה שתגל... מה זה צום? צום יום אחד בשנה. זה רבנן, מהתורה השם אמר רק יום אחד בשנה ועיניתם את נפשותיכם. זהו, יום אחד בשנה. אתה אומר שלא צריך להתענות ואין אתה מדבר יום אחד בשנה. יש אפילו את הדקה של צום, זה עדיין עינוי. אז אני אומר, אז מזה שהשם אמר שיש רק יום אחד בשנה שצריכים להתענות, מה מבינים? שכל ה-364 הימים האחרים השם לא מעוניין שתתענה. אוקיי. נכון? אם הוא היה רוצה, אם זה היה חלק עיקרי ביהדות, אז השם היה אומר, כמה שתענה את עצמך יותר, יותר טוב. אבל זה לא מה שהשם אמר. להפך, השם מיית את העינוי. אז אתה בעד שאר עצומות? לא, שאר עצומות זה נקבע על אסונות שקרו לעם ישראל. זה לאות האבל. זה לא חפרה. אז יכולים גם לצום. רק כיפור. האינקוויזיציה יכולים לצום, ויכולים לצום גם כן... על ההולוקוסט, על השואה. אתה צודק, צודק, צודק. יכולים לצום כל יום. נכון. כל יום קרה אסון. נמציא מיליון צומות. כל יום, אתה צודק. אבל אנחנו לא חז"ל. רק עד תקופת חז"ל גזרו. תקופה של נביאים וחז"ל. מאז והלאה אין גזרות יותר, אין סנהדרין. אין מועצת החכמים כמו שהיה פעם. אוקיי. אם הם היו עד היום חז"ל, יכול להיות שהיו עוד 10 צומות בשנה. אז הנה, האינקוויזיציה לא צמו עליהם בכלל בחז"ל. לא, אבל האינקוויזיציה זה לפני 500 שנה. חז"ל נגמרו לפני 2,000 שנה. אוקיי, בסדר. שומע? אז בכל מקרה, מה הנקודה שאני אומר פה? הנקודה שאני אומר פה, זה שאתה רואה שהשם יודע שיש לאדם צורך בלטענות. זה צורך נפשי של האדם. וזה צורך שהאדם מרגיש שעל ידי זה הוא נתאר. לכן הוא נתן לנו יום אחד בשנה, איך אומרים, תוציא את הפסולת הזאת. הנה, תתענה והניתם את נפשותיכם, בסדר גמור. תעשה תשובה וזהו, אבל העיקר זה התשובה, לא העינויים. הנה, מה הראיה? השם שלח את יונה לנינווה. הוא אמר להם, עוד 40 יום נינווה נהפכת. אני הופך פה את המקום לתוהו ובוהו. ואז הם כולם לבשו שק, כל הגויים, זה הגויים. הם צמו, אפילו הכבשים צמו, הם הרעיבו גם את החיות. כולם צמו, כולם לבשו שק ואפר, כולם ישבו בכיכר העיר, בכו, ומה? חזרו בתשובה. משמע, לא נחזור לעשות את החטאים שהיינו עושים. אחרי כל מה שהם סבלו, יש פסוק בתורה,
וירא השם כי שינו את מעשיהם. לא כתוב על זה כי וירא השם כי צמו, וירא השם כי עינו את נפשותם, לא כתוב כלום. על מה השם שם לב? על זה שהם שינו את מעשיהם הרעים. אם אדם יצום חצי שנה רצוף, כל יום יצום, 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 ולא ישנה את המידות הרעות, והאדם ישנה את המידות הרעות ולא יצום אפילו יום, מי עדיף? זה ששינה את המידות, זה שלא מתורה, הוא עדיף עליך. הרב עובדיה אומר אסור לצום, מי שתלמיד ישיבה אסור לו לצום, זה מוריד לו מרמת הלימוד. אפילו אם אתה לומד פחות בריכוז, נגיד מגיע 3-4, קשה לך, יש לך כאב ראש, אתה חלש, הבטן קרקרת, לא שתית קפה היום, קשה לך להתרכז בלימוד, כבר עייף גם יותר, אין לך את הסוכרים המתאימים, אתה נרדם, קשה לך ללמוד, 4-5, אתה כבר גמור. אז הרב אומר, מה אתה עושית בזה? אתה רוצה לעשות תשובה, אתה צם, ואתה מוריד ברמת הלימוד. עכשיו תלמד שעה פחות, חצי שעה פחות, או שגם את מה שאתה לומד זה פחות בריכוז, יצא שכרך בהפסדך. הפסדת יותר מה שהרווחת. מה רואים מכאן? אל תהיה צדיק הרבה. איך אמר שלמה המלך? עזוב, שב תלמד תורה, תתקן את עצמך, את המידות, זה מה שהשם רוצה. ומה כתוב כאן? שזה ההידבקות בהשם, זה התארה. זה מגיע אך ורק על ידי מעשים טובים שנעשה, תשובה, תורה ומצוות. זו הדרך האמיתית והנכונה לטהר את הנפש. לטהר את הנפש, זו הדרך היחידה. יש לפעמים אנשים חזרו בתשובה, יש להם כל מיני רבנים, והרבנים האלה שיהיו בריאים, הם לא שימשו מספיק גדולי עולם. הם למדו הרבה בספרים, והם יודעים הרבה תורה, וגם יודעים לתת דרשות יפות, והם יודעים הרבה הלכה, הכל טוב ויפה. אבל יש בעיה אחת, ליקוי אחד. מה הליקוי הזה? הם לא היו צמודים לגדולי עולם, כמו חכם בן ציון, חכם עובדיה, הרב אלישיב, אנשים שהיו גדולי עולם, הם לא היו דבוקים בהם כמה שנים, יום יום, נכנסים, יוצאים, רואים איך הם מגיבים לאנשים על שאלות. וממילא הם רק יודעים את כל מה שהם יודעים, מה שהם למדו, או למדו שולחן ערוך, למדו רמב״ם, למדו ספרי מוסר, למדו כל מיני קבלה. וזה לימוד עיוני, לימוד תיאורטי עיוני. מעשית, יש להם פגם, אין להם לימוד מעשי. הם לא היו צמודים לחכם. אחד שהיה צמוד, נגיד כמה שנים לרב משה פיינשטיין, זה יותר טוב מאלף פעמים לגמור את השולחן ערוך. יום יום, כל דקה שאלות, זה מה הבן שלי ככה, זה נפל בסמים, מה לעשות, זה עצור, להוציא אותו מבית סוהר, לא להוציא, האישה לא רוצה ללכת למקווה, לפסוק גירושין, לא לפסוק, זה דברים של יום יום. אתה מדבר בפרקטיקה. בפרקטיקה, זה כמו שעכשיו, אני עכשיו יכול ללמוד מספר איך להיות מכונאי, איך מחליפים ברקסים, תפרק בורג הזה, בורג השמאלי, בורג A3, תחליף, תוציא, תכניס, תרוטור, תבדוק, תעביר את האצבע. תיאורטית אני יכול לדקלם את הכל. תביא לי עכשיו את המכונית, אני ארכיב הכל הפוך. אני לא יודע איך לעשות כלום. זה בעיה, מה קורה? אני אסביר לכם למה. למה יש כאלה, אפילו רבנים צדיקים, לא להבין אותי לא נכון. יש תקופת סטאז' חוץ מהפרקטיקה. בדיוק, אז מה קורה? אז יש רבנים צדיקים שיש להם כוונות טובות. הם אומרים לכל מיני אנשי עסקים שבקושי יודעים כרוך טוב. לא יודעים כלום, חוץ מלעשות כסף. לא יודעים הרבה תורה, יהיו שומרי שבת, באים לבית הכנסת, מניחים תפילין, תצומו. פתאום אתה רואה זה נהיה בבא. 3 חודשים שומר שבת, בא עם החליפה והעניבה והשעון של $50,000 שלו והמרצדס, ואתה רואה הפה שלו מוציא ריח של נבלה. מה קורה? אתה בצום היום? כן, הרב אמר לי לצום כל שני וחמישי. כל מיני דברים כאלה. אומר לעצמך, רבונו של עולם, במקום להגיד לו תלמד עוד שעה ביום תורה, זה כבר כמו כל הצומות שיצום כל החיים שלו, עוד שעה תורה שילמד, לא עדיף? הרי גם זה יותר קל לו גם. תגיד לו תוסיף עוד שעה לימוד בשבוע, זה כבר עדיף על הצומות האלה, מה? סתם הבן אדם מענה את עצמו, מה הוא משיג בזה גם? הוא נשאר אותו בן אדם, הנה תבוא אחרי 5 שנים, אותו אחד, כל תפילין בקושי, 15 בא בבוקר לתפילה, גם זה נס שהוא בא למניין, שומר שבת קצת, אוכל כשר, זהו. וזה זה מסתכם, הוא לא מתקדם, כלום. העיקר אומרים לו תצום. אין עניין אבל למשל שובבים. אין עניין לצום בשובבים? עוד פעם, כל הדברים האלה, תיקון הברית, שובבים, כל מה שאתה שומע הרבה בדרשות, זה הכל ענייני קבלה.
אתה לא תשמע אנשים שנדבקים בפשט שהם מדברים על הדברים האלה. אתה פעם שמעת את הרב אלישיב אומר בשובבים, לצום וזה. אבל אנחנו ספרדים יש נוהגים. שמעת את הרב שח, שמעת את הרב חיים קניאבסקי. רק אנשים שמושפעים חזק לפי הקבלה, הם מדברים על הדברים האלה. אז אני שואל כזאת, הנקודה היא כזאת, האם כדאי להביא קבלה לבעלי תשובה? זו באמת השאלה. מה בעלי תשובה צריכים עשר, איך אמר הרב יעקב הלל, שהוא דרך אגב אחד מגדולי המקובלים בעולם, הוא היה אצלנו בישיבה, הוא אמר, מה זה בעלי תשובה? רק אחרי שש שנים שאתה יושב בישיבה, אז אתה רק ראוי לקרוא לעצמך בעל תשובה. לפני זה אתה יכול לדמיין, אתה בכלל לא בעל תשובה, מה זה? הוא אמר ככה, חצי מיליון, מיליון בעלי תשובה. שטויות. בעלי תשובה זה רק אלה שיושבים שנים בישיבות ועמלים בתורה. אז מה עכשיו בן אדם לא בא לישיבה, לא כלום, כבר נהיה לי מקובל. שם כבר את הנטילה ליד המיטה, זה, הוא לא יודע שתי הלכות עדיין, הוא כבר נהיה בן איש חיים. יש בלבול גדול. עוד פעם, כל אחד יעשה מה שהרב שלו אומר, אני לא בא עכשיו לערער את המוסכמות. אני דעתי, אסור להביא לבעלי תשובה שום עניינים של קבלה, כלום. לא לדבר איתם בכלל על קבלה, זה קבלה זה לאנשים גדולים, לאנשים שהם יחידי סגולה, לא סתם זה נקרא קבלה, זה רק עבר ליחידים, זה לא פורסם לכל העם. זה אפילו הרמב״ם למשל, כמה שהיה גדול, לא היה לו את הקבלה הרמב״ם. לא היה לו את הזוהר, הזוהר עוד לא פורסם אז בעולם. כל הפסקים של הרמב״ם לא מושפעים מקבלה. יש דברים שכתובים ברמב״ם שאם אתה תעשה אותם, ירצחו אותך המקובלים. הרמב״ם כותב למשל, על אדם ביחסי אישות עם אשתו. יחסי אישות שלא משנה מה, בעצם הרמב״ם כותב שם הכל מותר. תסתכלו שם ברמב״ם. אומר, אז עכשיו איך תגיד את זה למקובלים? מה? השתגעת? יצאו לך ילדים כאלה? זה גם, דרך אגב זה כתוב בגמרא גם. זה לא רק בקבלה. שכל מיני דברים מסוימים בין בעל לאשתו יכולים לגרום גם עם הילדים. עכשיו הרמב״ם מה? הוא לא ידע גמרא? ידעת הגמרא בעל פה, הוא גם היה פוסק הלכות אורגינל, כלומר פוסק שזה העיקר העניין שלו, שהוא היה פוסק. כל השולחן ערוך מבוסס כמעט על הרמב״ם, ואתה רואה שהוא נפנף את הכל, הוא לא הביא את זה בכלל, את כל הדברים האלה שקוראים. אז מותר יחסי אישות של הנאה גם כאן, זה מה שהוא מתכוון? ודאי, הנאה אוקיי. זה ודאי, זה כולם מודיעים. אוקיי. זה אין בעיה, אדם עם אשתו, לא מותר להם ליהנות. לא רק לגור, אלא להנאה. עובדה, אישה בהיריון, מותר לו להיות איתה. אוקיי. בעל יכול להיות עם אשתו, זאת שבהיריון. מה? ואם היא הכרה, נגיד. הלכו לרופאים, אמרו לגברת, את לעולם לא תיכנסי להיריון, הגוף שלך לא מייצר ביציות. כן. מה, אז אסור לו להיות איתה? מותר לו גם בלובי של פרו ורבו. מה רואים מכאן? שלפי הפשט, בכלל לא מחמירים כל כך כמו המקובלים. לפי המקובלים זה כבר תורה בפני עצמה כבר. שמים על זה את כל הדגש, הכל זה, העוני, הבריאות, הכל. הדרך אגב, הרמב״ם עצמו, הוא כותב על למשל אחד שהופך זרע לבטלה, על שכבת זרע לבטלה, הוא מביא רשימה של מחלות ובעיות שזה מביא לאדם. הוא מדבר על זה יותר מבחינה רפואית. מבחינה רפואית. כמעט ולא מזכיר שם על מבחינת העונש והעולם הבא כמו שהמקובלים מדברים. כי לא היה לו את הזוהר. הבנתם? זה לא אומר שזה לא אמת, לא היה לו, לא היה בזמנו, רק מצאו את זה אחרי פטירתו. טוב, נתקדם הלאה. אז ככה, תשמעו טוב. אז נתתי את הדוגמה על היהודי הזה שסירב לענות להורים שלו על המכתב הזה למרוקו, עד היום שהוא קיבל על עצמו ותקע כף לרב שלמה הופמן ואמר לו שמרגע זה והלאה הוא נכנע, זהו, הוא מקבל על עצמו לא לפשוע יותר, לא לגנוב, לא להיות שודד וכו'. ואחרי אותה שנייה הוא ביקש דף ועט, ואז הוא התחיל לכתוב מכתב להורים שלו אחרי שנים שהתעלם מהמכתבים שהם שלחו. אז גם לא היה טלפונים כמו היום, אתם יודעים, זה היה לפני הרבה שנים. טוב, כוח הדמיון אצל הילדים הקטנים. כוח הדמיון, הסברתי שהוא קיים אצל כל בני האדם. חייב שיהיה לך כוח דמיון, אם לא, אתה לא יכול לעשות שום דבר בחיים. דמיון זה חלק חשוב מאוד מהנפש. רק מה? צריכים להבין דבר אחד. כמו כל דבר בחיים, אם יש לך במינון יותר מדי, זה לא טוב. פחות מדי זה לא טוב. אם יש לך יותר מדי כוח הדמיון, אז אתה כמו ילד קטן. אתה מדומיין,
אתה חושב שעם 100 דולר תבנה את האמפייר סטייט בילדינג, מבטיחים לך עכשיו אם תקנה איזה מניה עוד שבוע תהיה מיליונר, אז אתה כבר מזמין, ויאללה עוד שבוע אני נהיה מיליונר, למה האיש עסקים הזה הבטיח לי שהמניה תכפיל את עצמה. זה כמו ילד, ילד אפשר לעבוד עליו בקלות, ילד תיתן לי זה, אני עוד שעה אתן לך ככה. הילד מאמין, הוא לא מבין. אנשים מדומיינים זה סכנה גדולה מאוד, וכל הזמן אתה מכיר אנשים כאלה. בדרך כלל כל אדם יש לו דמיון עודף עד גיל 20. מגיל 20 הדמיון מתייצב על הרמה הנכונה לכל החיים. זה אחד הסיבות שמחמירים בעונש בגיל, מגיל 20 ומעלה, לא מגיל בר מצווה ומעלה. גיל בר מצווה כבר דנים אותך, כן, אבל עיקר החומרה זה מהיום שנהיית בן 20 ומעלה. אז עכשיו שימו לב דבר מעניין. תראו, אני אקרא לכם כמה דברים מעניינים, מזה נלמד הרבה. ילדים קטנים מערבבים בין דמיון למציאות. זה לא שהם משקרים. ילד יכול לבוא ולהישבע שאבא שלו טרזן. יש לנו צ'יטה בכלוב, בבית, בואו תראו את הקוף. וגם זקנים אולי. לא, רגע, זקנים זה גם, זקנים דרך אגב הם חוזרים לתקופת התינוקות, שהם ילדים קטנים, גם בוכים כמו ילדים, מבקשים תשומת לב כמו ילדים, נכון? אבל זה מעגל, אדם הוא כאילו מתחיל כתינוק וגומר כתינוק. אבל זה מאוד מעניין, תראו, ילדים הם מאמינים, מה שהם משקרים זה לא מרצון לשקר. הוא בתוך הדמיון שלו באמת מאמין שיש לו קוף בבית, ושאבא שלו באמת הוא ככה, וכל מיני דברים שהוא מספר, כן? הרבה פעמים אתה יכול לשמוע ילדים מדברים בינם לבין עצמם כל מיני דיבורים, ולפעמים זה נשמע כאילו הם משקרים, אבל אצל ילד זה רציני, הוא מרגיש שזו המציאות. ילד עד גיל 3-4 לא יודע להבחין בין דמיון למציאות. הכל אצלו נראה כאמת, כמציאות. גם דברים דמיונים לחלוטין. הרב דסלר, זצ"ל, בספרו המפורסם מכתב מאליהו חלק א', הוא מרחיב לדבר על כך. אומר, אדם נולד יחידי. מה זה אדם נולד יחידי? התינוק, מרגע שהוא נולד, הוא יצור אגוצנטרי. כאילו העולם נברא בשבילי. כולם פה לשרת אותי, אבא, אמא, כל מי שהוא רואה, תביא לי, בוכה לזה, תן לי, רואה משהו שמישהו מחזיק, מתחיל לצרוח, תן לי, אתם כולכם חייבים לי. בגן הוא רוצה את האופניים לעצמו, יש עוד 20 ילדים, לא, לא, אפילו הוא כבר עייף, הוא לא רוצה לנסוע על האופניים, לא רוצה שאיך אף אחד אחר ייקח את זה, מכות, בגן. מגיל קטן הוא כבר ראש המאפיה, זה נקרא אגוצנטרי, שרואה את כל המציאות לפי הרצון שלו. הילד לא קולט שיש עולם חוץ משלו, שאימא שלו היא גם בן אדם, שהיא לא רק משרתת שלו. זה הוא לא מבין, הוא לא מתחשב עכשיו להעיר אותה, לא להעיר אותה. עכשיו אני רוצה משהו, הוא מתחיל לצרוח. הוא צריך עכשיו את אימא, אין כזה דבר אימא רוצה לישון. אצלו אימא שלו היא נולדה בשביל לשרת אותו, היא משרתת שלו, כן. בקיצור, מגיל 4 ומעלה הוא מתחיל להבין שיש עוד דברים בעולם חוץ ממני. עם כל הכבוד לי, יש עוד דברים בעולם. יש כאלה עד היום לא למדו, בגיל 70 כבר, הם עדיין חושבים שכולם הם שחקנים על הלוח, מזיזים אותם, כן. לנו המבוגרים אין מושג איזה חוויות נוראיות הילד חווה עד שהוא קולט את זה. שימו לב, זה טראומה נוראית לילדים. ילד שהוא עם עוד 30 ילדים בגן והם רבים על כדור, מי ישחק, מי לא. הוא עובר מאבקים אדירים בגן, מאבקים של כוח, עד שהוא קולט שבעצם אין ברירה, אני חייב להיכנע לחברה. יש עוד ילדים ואני צריך להתחלק איתם ואני צריך לעמוד בתור. זה הישרדות. כן, אז הרב דסלר אומר, בהתחלה ילד שמוותר לחבר שלו על הכדור, גם ילדים מתחת לגיל 4, קח את זה ואחר כך תן לי, נכון? הם לכאורה מגיעים להסכם. ממה נובע הוויתור? שבן אדם מבוגר והוא מוותר על הכדור, מה, זה לא שווה לריב מכות על כדור. כך, יאללה, אני מוותר. לא שווה לי, אני אפסיד יותר. עושה את השיקול. גם התורה אמרה, תהיה וטרן, תהיה ענף. טוב, בסדר, נו, כך. למה ילד מוותר על כדור? נכנסות לא.
מה החוסר ברירה? ילך איתו מכות, מה החוסר ברירה? להגיד שהוא ילד יותר חזק, הוא יכול לתת לו אגרוף ושבור לו את הראש, ולקחת לו בכל... בכל זאת הוא נותן לו את הכדור, למה? הוא רוצה את התשומת לב, הוא מבין שהוא לא האולטימט. לא מתוך הבנה שיש עוד רצון מחוצה לו שרוצה את הכדור, לא. אלא מתוך תחושה שווה לי לוותר בשביל שהילד השני אחר כך יוותר לי. אוקיי, אז זה תן וכך. תן וכך. הכל חישובים פה. אני עכשיו יוותר לו, עוד מעט הוא יוותר לי, אז זה שווה לי. עסקת חליפין. כן, אז אני מרוויח מזה, ככה הוא מבין. זה לא שהוא מתחשב בילד. גם הוא, גם הוא מסכן, גם לא מגיע לשחק, גם אבא שלו שילם פה על הגן. לא, הוא לא זכה לחשבונות. כן? Mutual relation. זה לא עכשיו אתה בא, יש לך שותף בעסק, בסוף החודש באים לחלק את הרווח, אתה נותן לשותף שלך את החצי שלו בלב שלם. אתה לא מרגיש שאתה עושה לו טובה. היי, מגיע לך, בוא, קח את הכסף שלך. הבנת? זה גם כן חישוב אגוצנטרי. שמור לי ואשמור לך. זה תהליך קשה, ארוך ואכזרי. עד שהילד עובר מעולם של נוטל יחידי, רק לוקח, לשינוי ולקליטה שיש עולם שלם חוץ לי, מחוץ לי. ויש עוד רצון מחוץ לי. זאת אומרת, הוא מגיע למסקנה והבנה, מה שחשבתי זה לא באמת המציאות. אני סך הכל בורג במערכת גדולה. אם היינו ניגשים עם השכל ומנתחים ובודקים מהם היכולות שלנו, היינו באים לבדוק את עצמנו עכשיו. היינו מתקדמים למדרגות גבוהות בעבודת השם. אם לא התקדמת במדרגות גבוהות בעבודת השם, יש לזה כמה סיבות. לפעמים זה עצלות, לפעמים זה כל מיני עצבות, כל מיני סיבות. אבל אחד הסיבות שאתה לא מתקדם בעבודת השם, זה בגלל שאתה לא מנתח נכון מה הפוטנציאל שלך, מה היכולות שלך. אבל הדמיון משבש לנו את האמת. אני אתן לכם דוגמה. ונדמה לנו שאנחנו לא מסוגלים, ולכן אנחנו מתייאשים מראש. או שלפעמים הפוך, הדמיון מגדיל לנו את הפוטנציאל. אני הרב עובדיה החדש, אין שום, אף אחד לא יעצור אותי. הוא חושב ככה, הוא באמת מאמין בזה. זה גם כן מסוכן מאוד. למה? הוא יש 3-4 שנים בישיבה, בקושי גמר מסכת אחת, לא מבין כלום. בוחנים אותו, הוא לא ידע אף תשובה. אז עכשיו פתאום הוא הבין שהרב עובדיה במקרה הכי טוב הוא יהיה אולי עוד 1,000 שנה. לא בעוד 30 שנה כמו שהוא תכנן, כן? אז זה מכאן אנושה בשבילו, הוא יכול לפרוק לגמרי. עזב את התורה, עוזב את הישיבה, הולך, שוכב במיטה, לא עושה כלום. אלפים ככה נפלו. אחד מחולל להיות הגיטריסט הכי טוב בעולם. רוצה להיות אריק קלפטון. רואה איך הוא מנגן, או סנטנה, כל הגיטריסטים האלה. ג'ימי הנדריקס, אלה... שקיבלו מתנה מיוחדת, והם יודעים לנגן בצורה שהרבה לא יודעים. אז על כל, אני יודע מה, 100 מיליון איש יוצא אחד שיודע ככה לנגן. הרי יש מיליונים של גיטריסטים בכל מיני מקומות, מסעדות, ברים, הם לא ברמה כזאת. על כל מיליון גיטריסטים יוצא אחד כזה, כן? אז הוא גם חשב שגם אני אהיה ככה. והלך תחרויות ושיעורים והכל, ולא יצא ככה. מה קורה? באיזושהי נקודה... שהוא מרגיש שהוא לא מתקדם אפילו לכיוון, אז בא לו משבר פתאום. פתאום זורק את הגיטרה, פתאום לא רוצה כלום, פתאום שנים הגיטרה זרוקה. מה קרה? אתה מנגן כזה יפה. הוא דמיין בדמיונות שלו שאני ברמה של זה. כיוון שהוא לא הגיע לשם, הוא ירד לרמה של אפס. פה הוא היה ברמה של 70 לפחות. מצוין, מה רוב האנשים גם לזה לא מגיעים. אותו דבר בביזנס. אנשים עושים, חשבו, אני ארוויח 100 מיליון, בסוף כל הרעש והצלצולים, מיליון. נמאס להם מהביזנס, או מפסיקים, הכל, שוברים את הכלים. מה רע במיליון? אם לפני אומרים לו תקבל מיליון, חוטף את זה. בגלל שהכוח הדמיון בנה לו על 100 מיליון, אז הוא מאוכזב במיליון. חוסר ריאליסטיות. כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. והציפיות האלה באות מכוח הדמיון שהוא משבש לך את הבלנס. למשל, אני אתן לכם דוגמה. כך היום את אחד השחקנים השחורים ב-NBA, שמקבל, אני יודע, 20 מיליון לשנה. שהוא היה נער בהרלם,
שהיה משחק שם בארלם והיו נותנים לו 50 דולר ליום. נותנים לו, מדביקים לו ככה על הזיעה, כמו בחתונות של ה... זה במקרה הטוב. של הפחדתי להגיד שאתה מוכל. זה במקרה הטוב. היו קונים לו איזה אדדוג, איזה נקניקייה. זה במקרה הטוב. היי ג'ימי, וואטסאפ, כך, קונים לו איזה נקניקייה. כשהיו באים, שבאו אליו אז, למרות שהוא עושה תרגילים, ככה, אני יודע, כל הטריקים שלו. אם היו אומרים לו, אני רוצה שתבוא תשחק אצלי, אני אתן לך... מיליון דולר לשנה. קידים מי? היה מנשק לך, איך אומרים, את האצבעות של הרגליים. עכשיו, שהוא כבר בתוך הליגה, ואומרים לו, אתה תהיה זה ואתה תהיה זה, אז הוא פתאום בא ואומר, אני רוצה 30 מיליון לשנה. אומרים לו, לא, אין כזה דבר, אז לגמרי. הוא מתפוצץ, רב איתם, זורקים אותו לגמרי. עכשיו, הוא לא משחק כל השנה, יושב, הוא נהיה חלוד. מה גרם לכל זה? דמיון. מה, אם אני כזה התקדמתי ככה במכה מהארלם לפה, אני כבר יהיה ככה. הבנתם את הנקודה? כל אדם צריך לדעת מקומו, וזה קשה דרך אגב. בכל התחומים בחיים, אדם שיכיר את מקומו קשה. הרי כתוב בפרקי אבות, במקום שאין איש, ישתדל להיות איש. משמע אם יש איש, שב בשקט. מה זה איש? איש זה אדם גדול בתורה, מקום שהוא עכשיו האיש פה. אותו דבר, אדם ירא שמיים. שתבות. אה, יפה, חידוש יפה. איש, אדם ירא שמיים. האויב הכי גדול של הבן אדם זה הראש, זו עצמו. הוא עצמו. אדם גם לא מכיר את עצמו. טוב, נתקדם הלאה. אז לפעמים הדמיון משבש ומגדיל. אומר לאדם שהוא מסוגל למרות שהוא באמת לא מסוגל. אין לו את הכישרון. לא כל אחד נולד עם מוח כמו של חכם בן ציון. לא כל אחד. אז הוא לא מסוגל, אז הוא מתמלא באכזבות עד שמתייאש לגמרי. סכנה גדולה מאוד. ולפעמים הפוך. לפעמים הדמיון אומר לך, שכמובן זה הכל בשליטתו של היצר הרע, הדמיון אומר לך, מה אתה רוצה להיות? הרב עובדיה, השתגעת? מי אתה בכלל? אתה לא יכול שום דבר, תתפלל שתגמור מסכת אחת. תראה, למדת, את השבוע לומד, גמרת דף. איזה מה אתה מבלבל את המוח? תתפלל, אולי תגמור מסכת אחת כל החיים שלך. מראש אתה מוותר. עכשיו, אם היית לומד, באמת, שבוע ראשון למדת דף. שבוע שני, שני דפים. שבוע שלישי, ארבעה דפים. כי כבר זה מתחיל לזרום. שבוע רביעי, כבר 20 דפים. פתאום אתה, הרב בן ציון היה גומר מסכת ביום. מסכת ביום הוא היה גומר. מה שאנחנו לוקח לנו שלושה חודשים, היה לוקח לו יום. אחרי שהוא כבר, הרב חיים קניאבסקי יכול להרביץ מסכת ביום, זה אנשים כבר השש אצלם כבר על מסך. הכל כבר הם יודעים, את הסוגיות, זוכרים. לא צריכים לשאול כל דבר להבין מחדש. רק זה, איך אומרים, רענון לזיכרון. אז זה הבעיה שלו. ברגע שהוא ראה שהוא לא מתקדם הרבה בחודשים הראשונים בישיבה, הוא התייאש כי הדמיון אמר לו, אתה לא יצא ממך כלום. אבל באמת, אני היה לי אחד כזה בישיבה, שלוש שנים לא הבין כלום. המוח שלו היה אטום. אבל התמיד והתמיד והתמיד, בום, ברגע אחד נפתח לו המוח פתאום. פתאום נפתח. פתאום התחיל להבין. ומהיום שהוא התחיל להבין, הוא עלה במהירות. טק, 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 עלה ועלה. איך אומרים, כל מה שישב ולמד ולא הבין, פתאום פרץ. כן, כי זה כמו פאזל, אתה מרכיב את התמונה ואת, מכל הכיוונים ואתה לא רואה... ויש את הנקודה הזאת שאתה כבר יודע איפה כל חתיכה באה בקלות. בדיוק. נכון. טוב, אז מסקנה של מה שאמרנו, כל היצרים עוצמתיים נראים בדמיון פי אלף ממה שהם באמת. האדם מדמיין שהוא חייב את התשוקה הזאת, חייב את החברה הזאת, חייב, או הופך עולמות בשבילה. בסוף, אחרי כל העבירות שהוא עשה, הוא מסתכל על זה אחורה ואומר, מה ביג דיל, מה זה היה? אבל היצר הגדיל את זה פי מיליון, כדי שירוץ אחרי העבירה הזאת. אחר כך שהוא מממש את התשוקה, הוא קולט שזה סך הכל היה דמיון שדחף אותו להשתוקק. הכל דמיונות. אותו דבר באוכל, אותו דבר בכסף, בקריירה, אני יודע להיות מצליח, ספורטאי. אמרתי לזה אחד, זה ספורטאי מקצועי. אמרתי לו, מה עוד נשאר לך להוכיח? מה, אתה רוצה מספר אחד בעולם? אז עכשיו נהיית מספר אחד בארץ. ואתה גם אחד הטובים בעולם.
אז עכשיו אתה רוצה דווקא להיות הכי טוב בעולם, אז נגיד שהגעת, עכשיו אני הכי טוב בעולם, התרגשת שבוע, מה אחרי זה? סתם, זה הכל דמיונות, מה? יזכרו אותי בהיסטוריה, מה זה יעזור לך, התולעים כבר אכלו אותך, מה זה יעזור לך? הוא אומר, אבל הנשמה, לא יעניין אותה השטיות האלה, היא תהיה בעולם הבא, אם תהיה צדיק, זה יהיה במקום של תורה, זה מה שיעניין אותך, זה אדרבה, זה יהיה בושה בשבילך. כל אלה הספורטאים, הכדורגלנים, אלה הזמרים, הם חושבים, וואי, איזה כבוד עושים לי פה, ככה היו לי בשמיים, בשמיים זה יהיה להם ביזיונות, זה יתפוצץ להם בפרצוף הכל. אחד ששר לבחורות, כל מיני טיפוסים בזה, והם רוקדים ומאנטזים, ואני יודע, עומדים על הכיסאות, שהוא יגיע לעולם האמת, הוא ימות מרוב בושה. יעמוד שם רבי שמעון בר יוחאי, יעמוד שם רבי עקיבא, הרמב״ם, יראו מה הוא עושה ואיך הבחורות רוקדות וזה, הוא יערוק את עצמו. יבוא סבא שלו, תחשוב, יבוא איזה תימני, סבא של סבא שלו, איזה מורי בתימן, שהיה כל החיים שלו לומד ועובד ואת השם, ומקווה בארבע בבוקר, וחיים בדלות ורק אוכלים לחם, לא היה מה לאכול, למה כל המאכלים של התימנים זה בצק? כל שהיה אוכל, מה היה? פתאום יבוא המורי, מי אתה? מורי סעדיה. מה, אני סבא של סבא שלך. יו, איזה בושה, תראה, איזה ביזיון. אבל הרווחתי 100,000 שקל ללילה. לא שתי סתירות, יעיף אותו, אתם יודעים לאן. בקיצור, הבושה תתפוצץ להם בפנים. שחקן שמשחק בשבת, מחטיע רבים. יש הרבה כדורגלנים, סבא של סבא של, הנה, השבוע היה מעשה, לפני כמה ימים יש שחקן, קוראים לו איתי שכטר. הוא משחק, אם אני טועה, אם אני בביתר, נכון? בביתר ירושלים. אז סיפר לי שי, הוא מעדכן אותי בכל העניינים האלה של הספורט, שי בארנג, הוא בולק פגיעה. סיפה, אתה מכיר אותו, לא? הוא פעיל בזה, הוא זכה רבים ברוך השם. אז הוא אמר, הוא שלח לי איזה סרטון, שהשחקן הזה, הוא הלך לאיזה משחק עם הערבים, לא יודע מה, והכניס להם איזה גול הערבים וניצחו, הירושלמים ניצחו. אז הוא הלך, רץ, לא יודע, לקח איזה כיפה, שם כיפה, ופתאום התחיל ככה בצעקות של יום כיפור. צועק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וכל הערבים, ככה מתלהטים, כאילו. כאילו שם כיפה וזה. אז עכשיו, אז אני שומע את השדרן, לא יודע מי זה השדרן, איזה יפה נפש אחד שם, שמדבר מתאר את המשחק. אני לא אוהב את זה. אני גאה ביהדות שלי, אבל זה פרובוקציה, זה בושה. מה הבושה? בן אדם רוצה להודות להשם, הכניס גול. עזוב, זה כל זה, כל הכדורגל. כל הכדורגל זה טיפשות, עזוב את זה עכשיו. אבל הבן אדם עכשיו בדינאי. שלא מכניסים גול, כמה אומרים שמה יפה? גם אומרים. תסתכל, אפילו הגויים, אשר מוציאים אותם מהמשחקים, הם גם מצטלבים את השטות שלהם. בקיצור, מה מותר? זה עבודה זרה. בקיצור, אתם לא נותנים לי להגיע לנקודה. הנקודה שכל השמאלנים רעשו וגעשו. קודם כל הורג אותם שאחד כן אכפת לו מהיהדות ומהתורה. אז נתחיל בזה. דבר שני שהורג אותם, למה עשית את זה ליד הערבים? שהערבים התפללו 5 פעמים ביום בכל חור, יפרסו את המחצלת שלהם באמצע המשרד, באמצע האיירפורט, בשדה תעופה, באמצע הכביש, איפה שלא יהיה, זה אין בעיה. אבל שיהודי ירצה להגיד ברחוב שמה ישראל, כואב להם, הורג אותם. כואב, למה אתה מתגרה בגויים? שומעים? ואז הוא אמר, למה נזכרתי בזה עכשיו? כי אני ראיתי את כל מה שהוא שלח לי, זה דבר, תגובה, סרטון, הכל. אז הוא הגיב, אני גאה ביהדות שלי, שני הסבות שלי היו רבנים גדולים, שכטר. מה זה שכטר? מה פירוש המילה שכטר? שוחט. שוחט, שכטה, שכטה ביידיש, שוחט. הסבות שלהם היו השוחטים, למי נותנים להיות שוחט? לאדם ירא שמיים. כל מי שהשם שלו שכטר מובטח שהסבות שלו היו צדיקים. כמו שיש בפרסית ובעיראקית מלמד, או בסורים גם, מלמד. מה זה מלמד? סבא של הסבא של מישהו, היו קראו לו מלמד. היה רב. היה רב. ודאי, מה השאלה בכלל? זאת אומרת, הם באים מזרע של צדיקים. לא יכולים להיות. כן. אז מה רואים מכאן רבותיי? שהוא ענה להם, אני גאה בזה,
שאני בא מזרע של צדיקים. אני רק מתפלא איך הגענו לזה עכשיו. זה שייך לה. טוב, נתקדם הלאה. בקיצור, מסקנה סופית, רבותיי. אני אמרתי לכם שהרבה מהשחקנים האלה, אותו כולל השכטר הזה, אני מקווה שהם יחזרו כולם בתשובה, כן, ולא יצטרכו להתבייש. היה איזה דבר גדול שרצו להביא את הליגת על לשבת, אבל לא נתנו לזה. בסוף יעבירו, כמה שנחזיר יותר יהודים בתשובה, יהיה להם פחות קהל. לא יהיה להם ברירה. יהיו חייבים להעביר את זה ליום חול. זה רק עניין של זמן. בכל אופן, הנקודה היא, רבותיי, שבעולם האמת זה בושה נוראית. כל גול שהכנסת והרצת, קפצת כמו איזה קוף על הגדרות, וככה, והשתוללת, ואיזה בחיות, יואו, מה זה? איזה אדרנלין. ועכשיו אתה תגיע לבית דין של מעלה, ופתאום תרגיש את המתח של יום הדין, פתאום יראו איך אתה כמו שימפנזה קופץ על הגדרות, ואיך אתה מתלהב בחתיכת סמרטוט שבאת לרשת. אתם יודעים איזה בושה יהיה להם? זה נורא והיום. לכן, אם אתה כבר ספורטאי, קח את זה בערבון מוגבל, אל תתלהב, אל תשתגע, מספיק עם השחצנות, מספיק עם הריצות המטורפות האלה, אפילו הכנסת גול. אתה צריך להסתכל על זה, אני אמרתי לאותו ספורטאי, תסתכל על זה כמקור עבודה. אתה בא, עושה את הכסף שלך והולך, אין מה להתלהב, אין מה להתרגש. אתה לא אוהב את העבודה שלך, אתה לא תעשה את זה. אתה חייב לאהוב את... אתה יכול לאהוב את העבודה שלך, אבל אל תהיה שימפנזה, תרוץ, תקפוץ על גדרות מהתלהבות, כאילו זכית, אני לא יודע מה, עכשיו לראות את המשיח או משהו. ביום שיבוא משיח, הוא גם ירוץ ככה ויקפוץ על הגדרות, זה השאלה. אם הוא יגיע, אם הוא יחליף את החמור הלבן ברולס רויס לבן. לא הבנתי, אבל בסדר. טוב, נתקדם הלאה. זמננו עזל, עוד קטע אחד ונסיים. אומר ככה, אתם יודעים מה ההבדל בין מחלת נפש להפרעה נפשית? מה? מחלת נפש להפרעה נפשית. בפסיכולוגיה יש מושגים. עכשיו, שפסיכולוג או פסיכיאטר, הוא אומר, יש לפלוני מחלת נפש. קבוע. ומה זה, יש לפלוני הפרעה נפשית? זמנית, לא? לא, יש מצב אקוטי. האם מדובר על קבוע או זמני, או שמדובר על שני תופעות שונות? גם וגם. לא, יש מצב אקוטי. ש? אקוטי זה כרוני. נו. אוקיי. קבוע. כן, בדיוק. זה מה שהוא אמר? כן. אז בואו אני אקרא לכם, נראה אם אתם צודקים. ישנם מאות סוגי הפרעות נפשיות בתפקודם של בני האדם. מאות סוגים של הפרעות נפשיות, מאות, שמכירים בעולם הפסיכולוגיה, שאין להם שום קשר למחלת נפש. שום קשר. מחלת נפש תיתכן רק שיש גורם אורגני ביולוגי. כן. חוסר כימיקלים במוח. חוסר איזון במוח, משהו שמשפיע עליך, איך אומרים, כמו במחשבים, יש hardware וsoftware. Hardware זה המחשב עצמו, החלקים. כן. ויש את התוכנה. Software. אותו דבר פה. יש את הגוף עצמו, שזה המוח והכימיקלים וכל משהו, הורמונים, וכל מיני דברים כאלה. ויש דברים שלא קשורים לגוף בכלל. דברים חיצוניים שגורמים לך עכשיו להפרעה נפשית, תכף נראה מה זה. זה קשור לחילוף החומרים בגוף. בזמן מלחמת העולם הראשונה והשנייה, כאשר מתו מיליוני אנשים, שומעים? וחזית הקרב הייתה לאורך אלפי קילומטרים, מיליונים של אנשים מתו, בדקו ומצאו שאחוז מחלות הנפש לא גדל בעקבות המלחמות האכזריות והטרגיות שמיליוני אנשים מתו. היית חושב, אנשים ראו קרובים שלהם מתים, ילדים שלהם מתים, שכנים, רבנים, אנשים, היה צריך לקבל הרבה מחלות נפש. מחלות נפש היה צריכה לעלות איזה 10%, לא? שום דבר. נשאר יציב. למה? מחלת נפש היא לא תלועה בטראומות. או באסונות שראית, או בדברים שהשפיעו עליך, לא. זה גנים. זה עניין של או גנים, או עניין של כימיקלים, זאת אומרת, זה דברים, הגוף מאלץ אותך, אין לך ברירה, זה מחלה גופנית, שמשפיעה על הנפש. הבנתם? אבל זה עונש מבורא עולם? אם באדם כך נולד? אין דבר שהוא לא עונש מבורא עולם. נולדת בלי יד, עונש, נולדת בלי עין, עונש, נולדת טיפש, עונש, נולדת מכוער, ברוב המקרים עונש. לפעמים זה תיקון. מה שלא יהיה, נולדת אוטיסט, עונש, הכל על גלגולים שעברו.
יש לפעמים אנשים שמקבלים מחלות נפש בגיל יותר מאוחר, גיל 20. בדרך כלל קשה לזהות מחלות נפש אצל אנשים מתחת לגיל 20. בייפולר למשל, יש אנשים, שים לב, זה מתחיל בדרך כלל בגיל הזה. בייפולר, איזה גיל? 20? פתאום נהיה בייפולר? זה פתאום המוח מתחיל להשתבש. לא, בייפולר זה המוח לא משחרר כימיקלים מספיקים כדי לאזן את הנפש. ואז מה שקורה, יש לו התלהבות, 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 ואז קיצוניות, ואז זה נופל פתאום. התלהבות קוטפית קוראים לזה. ואז הוא יכול להיות מסוכן גם, פתאום לעשות דברים... טוב, הוא שמח, פתאום הוא עצוב. בדיוק. אבל לא, אבל זה עניין של יום, יומיים, שלוש, ואז באה התמוטטות. זה כמו... זה כמו פיצול אישיות. טוב, רגע, רק נו לסיים. ומה זה... זאת אומרת, מה אנחנו רואים? שהאדם מגיב... בהתנהגות לא נורמטיבית ויש לו הפרעה בתפקוד וזה לא מחלת נפש אלא התנהגות שמגיעה כתגובה למצב שגורם להתנהגות הזאת בעקבות כעס נוראי, פגיעה קשה, קונפליקטים קשים, השפעה סביבתית זה נקרא הפרעה, הבנתם? אוקיי, אז אני חוזר זה לא שייך אם זה קבוע או זמני כמו שחשבתם זה אם זה בעיה גופנית במוח וכולי, אז זה נקרא מחלת נפש. זה גם גורם לפחדים? לא, זה משהו אחר. לא, אם בעקבות טראומה, כן. או מישהו עצבן אותך, או האדם איבד את כל כספו, או שהאדם הודיעו לו שנשאר לו כך וכך זמן לחיות, או עבר, זרקו אותו מהמדינה, או שהכניסו אותו למאסר, או שאני לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה, וגרמו לו לטראומה, זה נקרא הפרעה נפשית. זה בייפולר? לא, לא, לא. בייפולר זה מחלת נפש. התנהגות קוטבית. מחלת נפש של התנהגות קוטבית מנקודה קיצונית לנקודה קיצונית. אז מובן מה אני אומר? אז מחלת נפש זה דברים שהגוף לא מתפקד בו נכון. המוח זה חלק מהגוף. הכימיקלים שהמוח מייצר. יש כימיקל שגורם לצחוק, שאתה צוחק ומשחרר את הכימיקל הזה. ואז בן אדם רגוע. למה הרבה דרשנים מתחילים את הדרשה שלהם בבדיחה? לשבור את הקרח. כן. לשבור את הקרח. אצלי בדרך כלל אני מסיים בבדיחה. אז רק, תכף אני אתן לכם את הבדיחה, אבל לפני זה רק אני רוצה לוודא שהבנתם. הפרעה נפשית זה דבר שגרם לך כרגע לעצבות, לדיכאון, לפחדים, להתקפות פאניקה, לעלייה בדופק. ראית הרבה הרוגים, פתאום הבורסה התמוטטה, הפסדת חסכונות של 20 שנה, פתאום הודיעו לך שהאישה לא רוצה אותך והשידוך נפל, כל מיני דברים כאלה. אולי הוא שמח. זה יכול להיות משבר נפשי, זה כרגע הפרעה נפשית, זה לא אומר שהמוח... זה נורמלי. המוח הוא רגיל, המוח משחרר. זה זמני או שיכול להיות... או, אז זה אמור להיות זמני. על מה? הפרעות נפשיות, אפשר לרפות אותן, לרפא את ההפרעות הנפשיות, למשל הולכים לפסיכולוג, כתוב דאגה בלב איש אסיחנה לאחר. ברגע שאתה מדבר עם הפסיכולוג, שופך, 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 הוא מודד אותך, אתה בחור יפה, מה חסר לך, עוד מה תכיר מי שאתה לא תזכור את זאת בכלל וכו' וכו', זה מרפא את הבעיה. אז הבן אדם בונה מעצמו מחדש את החדש, אז הוא יוצא לשוק, מכיר מישהי חדשה ואפילו צוחק על מה שקרה. הבנת? אין גיל לפסיכולוג ולבלי... זה לאו דווקא העניין של גיל, אבל כמובן שגם... גם בגילאים מסוימים דברים משפיעים על אדם אחרת. למשל, אדם שהוא כבר זקן, בן 70, והודיעו לו שעכשיו צריך ללכת לבית סוהר. פחות קריטי. חייתי כבר 70 שנה. אחד שהוא בן 18, אומרים לו, קיבלת 30 שנה. חרב עליו עולמו. אחד בן 70, יאללה, נו, אז אני עוד 10 שנים חיה במאסר. נו, מה נעשה? איך אומרים, יראה טלוויזיה עם האסירים. מה יעשו כבר לזקן בן 70 בכלא? תנו לו עבודות פרך? ישחק שש בש. בן 82 בכלא. גם תכננו להכניס את הפועד ההוא, איך קוראים לו? אבל הוא קיבל את המחלה ומת. מה קרה עם זה שהרב המחבל קיבל בסוף? זה שהרב המחבל הרשיעו אותו, ואני מאמין שהנשיא ייתן לו חנינה בסוף.
ובכלל הם מטומטמים, למה אם הם נותנים לחיילים לפחד לראות על מחבלים, זה הסוף של הצבא. כן, לא ראית המגלה בירושלים, האוטו אף אחד לא רוצה להירי, בחרו מהסטר, לא רוצים להוציא. הסוף של הצבא. מה זה? פחדו, מה זה פוגע להם? אנחנו סיימנו להיום, רק רגע, אתן לכם את הבדיחה שהבטחתי. יש איזה אריה, שמעתם את זה? לא שמענו. מישהו שלח לי את זה, ואז הוא... אריה אחד, הוא עומד להתחתן עכשיו עם איזה לוויה. ואז הוא שלח הזמנות לכל החיות. הוא נתן לאחבר גם הזמנה. אז האחבר בא, אמר לו, אחי, מזל טוב. אז האריה נפגע, הוא מלך החיות. מה האחבר הבזוי הזה? אומר לו, אחי. אומר לו, מזל טוב, מזל טוב. אמר, מי, אני אחיך? אתה לא מתבייש? אני אכניס לך איזה מכה. אומר לו, למה, מה בעיה? אומר, מה, אני כמוך אפס? אז הוא אמר לו, בסדר, גם אני לפני שהתחתנתי הייתי גבר. הייתי אריה. גם אני לפני שהתחתנתי, עוד מעט תצטרף לאחברים, אל תדאג. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.